זה ברכה מסבא. גדליה מאיר הוא גיבור, זה ידוע לכל. אף אביגדור ומאיה מסכימים הן על יאיה. רק יעל מתבוננת מהצד. אני וגדליה, אנחנו נשמה אחת. הוא חזק וזריז וחכם, ילד סבבה. ויש כאלה שאומרים, הוא דומה לסבא. אלמה, אבא ואמא אומרים, יש זמנים ויש זמנים. לפעמים הוא עושה רצונם, לפרקים. בזמנו החופשי מחייך ובלי חטא. הוא מצליח לסדר את הבית למופת. וסבתא אומרת, אתפלל בשבילו לקלה נהדרת. עם מידות נעלות, משפחה טובה, ובעצמה מבשלת. בנימין הדוד אומר לאחיין, היום בר מצווה, היום אתה חתן. היום זה חג בשבילך. תהיה מאושר עד 120 שנה. טוב, יש הרבה מה לומר לגדליה הנהדר, אך הגיע הזמן לברך החתן. שתזכה להיות איש אמת נאמן. אוהבים אותך. נשיקות מכולם. סבא, סבתא, בנימין, אבא, אמא, אביגי, יעל, מאיה, פינצ'י, החתול זיכרונו לברכה, וכל המשפחה. עכשיו יש לי הפתעה מיוחדת. סבא נמצא פה על הקו. סבא? מאיה, גדל לבר היקר שלנו. יש לך דש, לונדון הרחוקה. אנחנו כל כך רוצים לראות אותך. בעזרת השם תהיה ירא שמיים. שתקבל עול מלכות שמיים, ואנחנו נהיה גאים בך כמו שמגיעים עד עכשיו. נשיקות וחיבוקים. סבא. ביי ביי. צומח, אם אין לי בית יש לי כביש, מעל הכביש ירח. אולי אחד יש לו 100, ולשני 200, ולי פאה ועוד פאה, יחד פאותיים. בני זרחבתי כבר סכין, רצתי הנה שמה, רוצים למרחקים, אני רוצה הימה, כי העולם גדול גדול, אפשר לראות בו את הכל. אז תתמוך פעם ושנייה, ושוטי שוטי אונייה. אנחנו רוצים להודות לך על כל השנים המופלאות, על העונג, על השמש, על האור שאתה מפיץ פה בבית, על השמחה והצחוק והשנינות והחוכמה. אתה ילד מופלא, אתה מקסים, אתה גורם לנו לנחת בלי סוף, זורם, קליל, נחמד, ולצד זה בעל עומק, שנון, חריף. איזה כיפים! אוקיי, בייבי, you show them. בוא, יאיה, עזוב אותי מיד. הרסיפונה אונייה, המרחקים הביתה. וואו, וואו, איזה גילה. לוזה. אוסטרליה, ניגש על קבר, נתלישון, לאן נוסע גדליה? דבר ראשון, שנה טובה. גדליה אותך כולם אוהבים. love you, love you, love you. מזל טוב גדליה, אנחנו אוהבים אותך. Congrats on your bar mitzvah, we love you. תמשיך להיות מגניב ומצחיק כמו שאתה. היי גדליה, מזל טוב. מזל טוב, all the best. שיהיה לך הרבה מצוות, הרבה זכויות. להיות בן 13 זאת אחריות גדולה, להניח תפילין, כובע וחליפה. שתהיה ילד נאמן לעמך ולמולדתך ולהוריך, ושתזכה לגדול לתורה, חופה ומעשים טובים. שלא יראה
הייתי ותמיד שמה. גדליה מאיר המתוק שלנו. נשיקות. מזל טוב. תמיד תמשיך להיות שמח וחני והכל. ממני האח הגדול. שתחיה עד 120 ותוכל להיות כמו אביגדור. מזל טוב. טוב, אני עכשיו באמצע משחק פה, אז תודה. נשיקות. לגדו שלנו, מאחלים פה כל המשפחה, חיים ארוכים, חיים מאושרים, ושתחיה בשמחה רבה. כולנו אוהבים אותך המתוק שלנו, באהבה רבה, כל המשפחה. כל הכבוד, יום הולדת שמח. מזל טוב ליאיה. בבוא היום אני אומר לקברניט היא קונה, האוקיינוס כבר נגמר, נשוב מהירקונה, ובנמל קהל צוהל ורק להרוח, והבשר תודה לאל, גל ישב לנוח, והוא צוחק והוא בוכה, שואל איפה היית? הייתי אבא פה אחרי שרי והביתה, הייתי בעולם גדול, הייתי בעולם הכל, ובחיי בחיית חיי, אבא אומר לך כדאי, עתיד בו פעם ושנייה. ושוטי שוטי